נעבור לאחרונה, אחרונה חביבה, לדוקטור אלישבע שטרית, שתדבר אלינו על המאבק הפנימי, על עיצוב דמותה של קהילה שמרנית במרקש בעידן של תמורות. דוקטור אלישבע שטרית מהאוניברסיטה הפתוחה ובמכון שכטר בירושלים, חוקרת נושאים הנוגעים ליהדות מרוקו בעת החדשה בכלל ואת תולדות הקהילה הגדולה של מרקש בפרט. פרסמה מאמרים על נושאי חינוך, מעמד האישה, מנהיגות בעת משבר ועוד ועוד. לבד כל המעלות האלה, יש לה מעלה שעולה על כולם, היא גיסתי. אז אני מזמין אותה להרצות. רגע, מה זאת אומרת חשבנו על הציירת? היא גם הציירת. היא הציירת שתמונותיה מופיעות בהרבה מקומות, בהרבה תערוכות, וגם על כמה ספרים שלי. יפה. תודה רבה, אחרי כל זה אני כבר לגמרי. קודם כל, בגלל, שומעים? זה בסדר? בגלל מגבלת הזמן, אני בעיקר אתן תמונה די כללית, אני לא אכנס הרבה לפרטים ואתמקד רק בנושא שאני מדברת עליו, כי כל נושא ונושא הוא פתח להרצאה שלמה, זה דבר אחד. דבר שני, כשעשיתי את הדוקטורט לפני כ-20 שנה, הארכיון של קיח היה פתוח עד לשנות ה-40. ולכן רק תופעות שהתחילו בשנות ה-40, לא ידעתי מה קרה אחר כך. כשנפתחו התיקים הנוספים ומקורות נוספים שגיליתי גם בארכיונים פרטיים וגם מסרנים שהשתתפו באירועים שאני מדברת עליהם, יכולתי להגיע לתמונה שאני מדברת עליה. ובכן, ערב הפרוטקטורט הצרפתי סבלה החברה היהודית של מרקש מבעיות פנימיות שונות, ובראשן צפיפות דיור קשה, מצוקה כלכלית של שכבות נרחבות שנזקקו לתמיכה מהקופה הציבורית, מספר גדל והולך של פושטי יד ומחוסרי קורת גג, תנאים תברואתיים והיגייניים ירודים שגרמו להתפשטות חוזרת של מחלות ומגפות, עזובה גדולה בקרב ילדים בגלל מחסור בכיתות לימוד ועוד. בעיות אלו החמירו עוד יותר תחת השלטון הצרפתי, כי בעשור הראשון שלאחר הכיבוש הוכפלה כמעט האוכלוסייה היהודית, הוכפלה האוכלוסייה היהודית. אם ב-1912 היא מנתה 15,000 נפש, ב-1924 עלה המניין ל-25,000 נפש. הגידול הדמוגרפי המואץ נבע בראש ובראשונה מהגירה בלתי פוסקת מכפרי המחוז אל העיר. למרות הגידול באוכלוסייה, המשיכו כל היהודים, עשיר כעני, לחיות בין חומות המלח עד למחצית הראשונה של שנות ה-30. וכאשר החלו לצאת ממנו, הם התפרסו רק בשכונות הצמודות לו, ולא עברו להתגורר בעיר האירופית הנמצאת במרחק של כ-4 קילומטרים מהעיר העתיקה. לפיכך, המשיך המלח לשמש עיר יהודית לכל דבר, עם מרכזים כלכליים, תרבותיים ועם ריבוד חברתי, ובה בעת נותרה הקהילה צמודה לנורמות מסורתיות ושמרניות וסגורה במידה רבה מפני רוחות הזמן. משנת 1884 שלט ביד רמה ישועה קורקוס, שבא אחרי אביו שגם הוא משל בקהילה כיובל שנים. תחת השלטון המוסלמי הצליח ישועה להחניק כל סממן של אופוזיציה לשלטונו. לכן עורר הכיבוש הצרפתי בקרב מתנגדיו, ובהם קומץ קטן של אישים מתמערבים או נאורים כפי שהם נקראים במקורות, הכיבוש הצרפתי עורך ציפייה שהשלטון החדש יעודד ויתמוך יצירת הנהגה חדשה שתפעל לקידום הקהילה ברוח המודרנה. אבל כל הניסיונות, ובכלל זה הרפורמות בארגון הקהילות שהנהיגו הצרפתים ב-1918, ולפיה ניתן היה לשנות את ההרכב האישי של חברי ההנהגה,
כל הניסיונות האלה נכשלו, משום שישועה, שהיה כדברי מיאז' בנקאי חצר אמיתי, ונחשב למנהיג היהודי החשוב במרוקו בחילופי המאות, נהנה מתמיכה מוחלטת של תהמי אלגלאוי, המושל המוסלמי הכל יכול של מחוז הדרום ויד ימינם של הצרפתים במרוקו, מאהדה גדולה של המרשל ליוטה ומיוקרה בקרב הציבור הרחב, ולכן הוא המשיך למשול בסמכותיות רבה עד ליום פטירתו בדצמבר 1929. בכל ימי ישועה התנגדה ההנהגה בראשותו לכל רפורמה שעלולה הייתה לשנות את האופי השמרני של המלך, לפגום בכוח השליטה של ההנהגה על ההמונים ולפגוע באינטרסים הכלכליים של העילית המסורתית. הנה כמה דוגמאות. פעם אחר פעם הכשילו בעלי הבתים בתמיכת ההנהגה הקמת שכונה יהודית חדשה מחוץ למלח, כי ככל שעלה הביקוש על ההיצע כך עלו דמי הסחירות, והמרוויחים העיקריים היו כמובן בעלי הבתים. וכך כותבים היהודים בסוגיה זו, ואני מצטטת: וכל אחד ואחד להנעת עצמו הוא דורש. סוף ציטוט. דוגמה אחרת, יהודי מרקש נהגו לזרוק את ההשפעה שלהם בסמיכות לבית העלמין. במהלך הדורות נוצרה במקום גבעה שנישאה לגובה של 4.5 מטר והסתרעה על 3.5 דונם. המקום הפיץ ריחות צחנה והיה מדגרה נוחה להפצת מגפות. משנת 1913 ביקשו הצרפתים לסלק את המפגע התברואתי ולהקים על המקום שהתפנה שירותי היגיינה למען הקבצנים שהסתופפו במקום, אבל הקהילה סרבה בתקיפות ליוזמה, בין היתר משום שהשטח היה בבעלותה. השוק ובית המטבחיים גם הם היו מקור לזוהמה וללכלוך ששררו במלח. בשנת 1926 הציעו הצרפתים לעשירי הקהילה להשתתף בבניית שוק חדש מחוץ לו. העשירים ובראשם נשיא הקהילה היו בעלים של חנויות רבות, ורעיון העתקת המרכז הכלכלי אל מחוץ למלח פירושו היה לדידם הפסד רווחים ואיבוד שליטה על רבים מהסוחרים הזעירים. לכן סירבו להצעה. אי לכך נמסרה הבנייה לתעשיין יהודי יליד תטואן, אגב, בשם יוסף ישראל. ישראל בנה בקרבת המלח שוק גדול, מקורה ומודרני, אבל בהוראת הצרפתים נותר השוק סגור, כי פתיחתו עוררה מהומות אלימות בתוך המלח. ובתחום החינוך, אמנם כבר ב-1990 נוסדו בתי הספר של קיח, אבל עד ראשית שנות ה-30 לא חל גידול במספר הלומדים, והוא נשאר נמוך מאוד יחסית לגודל הקהילה, בין 150 ל-200. וזאת משום שההנהגה סירבה להגדיל את תמיכתה בבתי הספר, והיא גם הצרה את הפעילות של האגודות החדשות כמו לסקולר או לאסוציאסיון דה אנסיין אלב, שפעלו למען קידום החינוך המודרני וחיזוק תופעת ההתמערבות בקהילה. ובה בעת שמרה ההנהגה מכל משמר על החינוך המסורתי בתלמודי התורה, והוא נותר גבוה גם בשנות ה-30 עם כ-1,400 ילדים. אחרי פטירת ישועה בחרה ההנהגה הוותיקה, העילית הוותיקה והשמרנית, בבנו מרדכי לתפקיד נשיא. אם קיוו המתמערבים שמרדכי, שהיה יחסית צעיר וידע צרפתית, שהוא יהיה קשוב יותר מאביו לתמורות הזמן החדש, הרי שהקדנציה שלו הראשונה כנשיא הוכיחה להם שמה שהיה הוא שיהיה. אבל בניגוד לימי ישועה, חוגי המתמערבים כבר לא חששו להביע בגלוי את מורת רוחם, ולקראת הבחירות לחידוש הוועד לשנים 32-34, הם הצליחו להכניס 4 חברים, כולם בוגרי החינוך הצרפתי. בראש הקבוצה עמד סלומון קורקוס, בנו של מאיר, מענף אחר של אותה משפחה.
שנמנע עם הדור החדש של האליטה המסורתית ונבחר למזכיר הוועד. החברים החדשים המריצו את נשיא הקהילה לקדם פרויקטים לשיפור תנאי החיים. יוזמות כמו רכישת קרקע להקמת אגף יהודי בבית החולים הצרפתי, או הקמת מוסד חינוכי ל-500 ילדים בביתו של ישועה קורקוס, התקבלו בהסכמת כל חברי הוועד ובברכתם. לעומת זאת, יוזמות שעמדו לפגוע באינטרסים של האליטה הכלכלית נדחו על סף. אבל, בניגוד לעבר, הצעירים לא נרתעו מלהיאבק על עמדותיהם. הדוגמה הבולטת לכך הוא המאבק על פתיחת השוק החדש שנבנה, כמו שאמרתי, באמצע שנות ה-30, באמצע שנות ה-20, ונשאר סגור. את הנושא העלה לדיון סלומון קורקוס, אבל נדחה ברוב קולות. אי לכך, החליט המזכיר הנמרץ לפעול מעל לראשי המתנגדים ושיגר מכתב ארוך לראש העיר הצרפתי, ובו הציג רפורמות שיש לדעתו להנהיג במלח למען קידום החברה היהודית ושיקומה. וכך פותח סלומון את מכתבו לראש העיר, ואני מצטטת: אינני מדבר בשם ועד הקהילה שבה אני משמש כמזכירה, אני מדבר בשם עצמי, ואני בטוח שאני מביע את ההרגשה הכללית של כל האוכלוסייה היהודית של מרקש. אני מעז לכתוב לך, אדוני, ולומר בקול רם את מה שכל העולם בקהילה שלנו חפץ לומר אבל שותק. סוף ציטוט. לאחר שתיאר את תחלואי המלח ופרט את הרפורמות שהוא מציע, מפציר סלומון בראש העיר ומבקש, ואני מצטטת: אנו מעדיפים שהרפורמות יעשו במהירות האפשרית. אני מרשה לעצמי, אדוני, לקרוא לרגשות שלך למען ענייננו ולתמיכתך היקרה למען כמה רפורמות שאני רואה אותן כדחופות וחיוניות ביותר למען שיפור תנאי החיים והיגיינה של המלח. סוף ציטוט. ראש העיר בא בעצמו למלח ביום שישי דווקא, היום העמוס והצפוף ביותר, כדי לבדוק מקרוב את המצב, והשתכנע מהטענות שאלה קורקוס במכתבו. בעקבות הציור הביא את סוגיית פתיחת השוק להצבעה בפני המועצה העליונית, המועצה העירונית העליונה של מרקש, שבה השתתפו גם 4 נציגים יהודים. ההצעה אושרה ברוב של 16-2, נשיא הקהילה וגיסו מרדכי, שדרך אגב היה אחיו הבכור של סלומון. המתנגדים לא השלימו עם ההחלטה שהתקבלה, ובצר להם פנו לתמיאל גלאווי, ובלחצו נאלצו הצרפתים לחזור בהם מהחלטתם. השוק נותר סגור וסלומון התפטר מהוועד. למרות הכישלון של החוגים המתמערבים, הייתה פרשת השוק ציון דרך חשוב בתולדות הקהילה, כי הנושא הפך זירה למאבק בין חוגים שמרניים לבעלי דעות רפורמיסטיות, כאשר כל צד מגייס את העיתונות הצרפתית ליצירת דעת קהל לעמדתו. ליוניון מרוקן צידד בסלומון קורקוס, ואילו לוויניר ליסטואה צידד בנשיא הקהילה. המאבק גם סימל את היציאה של חלקים מהחברה היהודית מהאדישות ומהפסיביות שהיו מנת חלקם שנים ארוכות, והם החלו לשגר מכתבים לעיתונים ובהם הביאו את מורת רוחה מההנהגה. יותר על כן, הכישלון המריץ את הצעירים לפעול ביתר נחרצות למען שינוי פני ההנהגה, ובבחירות לחידוש הוועד לשנים 34-36 הם הגדילו את ייצוגם והפכו לרוב. סלומון, שנאלץ להתפטר, חזר לוועד כשהוא מחוזק בחברים לדעה שבחרו בו לגזבר הקהילה, יעני שר האוצר. אמנם מרדכי קורקוס שב ונבחר לנשיא, אבל החברים החדשים לא השלימו עוד עם תרבות השלטון הדיקטטורי שלו, ודרשו ממנו להעלות כל נושא לדיון פתוח ולקיים הצבעה גלויה על כל נושא. התוצאה הייתה, ברוב קולות החברים,
החברים החדשים, אושרו פרויקטים להם התנגדה הנהגה שנים רבות, ובראשם כמובן פתיחת השוק וסילוק אותה הסבלה, שאפילו זכתה לציון לסיד מרוקאים בעיתון הצרפתי, כאחד המונומנטים ההיסטוריים של המלח שעמד במקום כ-400 שנה. ההישגים המריצו את חוג המתמערבים להסתער ביתר נחרצות לקראת חידוש הוועד לשנים 36-38. מהביתים שונים היו הבחירות של שנת 36 שונות מכל מה שידעה עד אז החברה היהודית של מרקש, כי הם שימשו זירה למאבק בין הקבוצות השונות שהרכיבו את החברה היהודית. מאבק אחד היה בין הדור המבוגר והמסורתי של העילית הוותיקה, רובם לא ידעו צרפתית, וכל שאיפתם הייתה לשמר את סדרי החברה של העולם הישן. בינם לבין הדור החדש של אותה עילית ותיקה, שהמפגש עם התרבות עם התרבות האירופית וההשכלה שרכשו במוסדות הצרפתיים השפיעו עליהם ודרבנו אותם להירתם לפעילות ציבורית למען קידומה של החברה הנחשלת של מרקש. זירה אחרת של מאבק הייתה של בני המלח מהשכבה העממית, כאלה שלמרות שרכשו השכלה והתקדמו בסולם הכלכלי, שערי ההנהגה נותרו סגורים בפניהם. ועוד זירה הייתה של בני המחוז, שזה מקרוב באו והתיישבו בעיר. חלק מהם הגיעו לאושר רב ורכשו השכלה כללית או יהודית, אבל בני מרקש האותנטיים, או כמו שאומרים המרוקאים החקיקיים, בזו להם והמשיכו לראות בהם כפריים ושלוחים, והם לא נתפסו לא על ידי העילית הוותיקה ולא על ידי ילידי מרקש עצמם האותנטיים ראויים לקחת חלק בהנהגה או לשמש בתפקידים מרכזיים. למעשה, המאבק בין בעלי הגישות השונות היו יותר מכל דבר מאבק על עיצוב דמותה של החברה היהודית של מרקש, מאבק שעתיד היה לקבוע באיזו מידה תישאר החברה מסוגרת בדלת אמות המלח עם הנורמות המסורתיות של העולם הישן, או אם היא תיפתח בקצב מהיר יותר לתהליכי המודרניזציה שכבר חדרו לתוכה. מקורות מהתקופה ומסרנים שבעצמם השתתפו בבחירות הללו מתארים מאבק קשה בין בעלי הגישות השונות, כאשר כל צד משתמש בתעמולה אגרסיבית נגד הצד שכנגד. החוגים השמרניים הציגו את הרפורמיסטים כתמימים, כאנשי קדמה לכאורה, מהפכנים, אפילו יעקובינים, קצרי רוח, חסרי הבנה של המציאות הפוליטית, וברצון להחדיר אורח חיים חילוני ואפיקורסי לקהילה. לעומתם, האשימו הצעירים את חברי ההנהגה סקנים לאו דווקא מבחינת הגיל, אלא מבחינת תפיסת עולמם, בתרבות שלטון דיקטטורית, באינטרסנטיות, באדישות לענייני הכלל ובהתנגדות נחרצת לרפורמות ברוח הקדמה. על הבחירות הללו כותב גולדנברג, מורה ולימים מנהל בקיח, כך ואני מצטטת: בפעם הראשונה אנו עדים במרקש לתעמולה של שתי קבוצות מוגדרות המעוניינות להיבחר. מי מהן תנצח? הצעירים או הסקנים? אם הסקנים ינצחו, הרי שאיתם יבוא הקץ ויסתם הגולל על כל התוכניות היפות של הצעירים. הן תשכחנה ותשכנה בתום הנשייה. סוף ציטוט. ברם, כן, אני אסיים. ברם, המאבק העיקש שניהלו מייצגי העולם הישן היה בעצם מאבק מאסף. מרדכי קורקוס הודח מהנשיאות, ורק שניים מדוח ההנהגה הוותיקה נבחרו. סיום כהונת מרדכי קורקוס שם קץ לשלטון שושלת הענף הזה של המשפחה, ששלטה מעל ל-100 שנים, והייתה בין הגורמים המרכזיים שהשפיעו על דמותה השמרנית של הקהילה. כריאקציה לשלטון הממושך של משפחת קורקוס, לא עלתה משנת 1936 ואילך כהונת נשיא הוועד על שתי קדנציות רצופות.
כמו כן, ייצגה הנהגה את הקבוצות השונות שהרכיבו את החברה היהודית, ובהם מתמערבים מהאליטה המסורתית, ומתמערבים מהבורגנות החדשה שצמחה תחת שלטון הפרוטקטורט. יותר על כן, בין השנים 37-45 נבחרו לעמוד בראש הקהילה בזה אחר זה אישים שלא נמנו עם האליטה הוותיקה של הקהילה, והם אפילו לא נולדו ולא התחנכו במרקש, אלא ביישובי המחוז. הבולט ביניהם הוא הרב פנחס כהן, יליד תרודנט, ואחרים היו רבי אליעזר וזנה, יליד סידי רחל, ויוסף ביטון, שגם הוא נולד באחד הכפרים. החברים החדשים ייצגו דגם חדש על הנהגה. הנהגה שייכת גם לקבוצות החדשות שצמחו תחת הפרוטקטורט. הנהגה הפועלת למען הכלל, כזו שאינה מתרפסת בפני השלטון הצרפתי, לא חוששת להציב לו דרישות או לקרוא עליו תיגר. וכך כותב העיתון הצרפתי לסיד מרוקן על ההנהגה הזו. ואני מצטטת, כפי שאנו רואים, יש שינויים חשובים בהרכב האישי של הוועד. אנו מאושרים מאוד, במיוחד לאור העובדה שהצעירים ניהלו את תעמולתם מעל גבי העיתון הזה. מעתה ואילך יהיה חייב השלטון הצרפתי להביא בחשבון את ההתנגדויות שיעמדו בפני הצעירים הללו. ואכן, בתקציב שהם מתחילים להגיש לשלטונות, הם מכניסים סעיפים לכיסוי פרויקטים חדשים, והוועד לא חושש להגיש תקציב גרעוני בידיעה ברורה שיהיה עליו להיאבק על כך. וכאשר שוב עולה עניין של שכונה יהודית, ראש העיר אמנם אחרי דין ודברים מציע שהעירייה בניגוד לעבר תקצה את השטח וגם תעשה את עבודת הפיתוח, אבל הבנייה צריכה להיות על חשבון הקהילה, והוא אפילו מציע להם תפנו לנדבנים יהודים, ועל כך הם עונים, שימו לב, אני מצטטת, אין להעלות על הדעת הסכמה אחד של כל החברים, ובניית השכונה היהודית אינה מעניינה או מתפקידם של נדבנים יהודים, אלא זו חובתה של העירייה ואחריותה. סוף ציטוט. ובנוסף הם גם שלחו מכתב תלונה על ראש העיר לרבת. תוכנית הבנייה אושרה בסופו של דבר ב-1939, אבל פרוץ המלחמה עיכבה אותה בשנים ארוכות. בשנות ה-50 אנו עדים לתסיסה חדשה בקרב הצעירים, והרקע לכך היה הדרישה לממש הלכה למעשה את זכות הבחירה כפי שקבע הצו משנת 1945, צו שהסדיר מחדש את ארגון הקהילות והחליף את זה של 1918. הצו של 45, בניגוד לזה של 18, קבע כללים ברורים מי זכאי לבחור או להיבחר לוועד הקהילה, ואני מצטטת. Tout personne, homme ou femme, âgée de 20 ans, donateur de l'année d'abord, celle-ci a été fixée à la somme minimum de 50 francs. Kol adam, kol gever ou isha mibnei 20 ומעלה, התורמים את הנדבה בשכר מינימום. אבל פשוט ההנהגה סגרה את הדברים האלה ולא פרסמה והם לא ידעו. עכשיו אני רוצה לסיים. עם מובילי המאבק של שנות ה-30, היו בני הדור החדש לעילית המסורתית והוותיקה, הרי שהמאבק של שנות ה-50 הובל בידי בני הדור החדש של השכבה העממית ושל בני המאגרים שעברו תהליך מועט של מודרניזציה. באותה העת עמד בראש הקהילה דוד ממרן. ממרן היה מזכירו האישי ויד ימינו של תהמי אל-גלאוי, ואחד משישה נציגים יהודים שכיהנו במועצת הממשלה המרוקנית. לדברי מסרנים, ממרן היה איש תקיף מאוד, דיקטטור, ובעיני רבים נתפס כמהדורה מודרנית של ישוע קורקוס, ואפילו חברי הקומיטה פחדו ממנו, אומרים המסרנים. מאחר שההנהגה לא נענתה לדרישות הצעירים, הפך המאבק למיליטנטי. המצב החריף אחרי מותו של תהמי אל-גלאוי וסילוק בני משפחתו מהמשרות שהחזיקו בהן בעיר. מות הגלאוי הסיר את הפחד מפני נשיא הקהילה, והצעירים החלו לקיים הפגנות יומיות. ההפגנות התכופות הפכו יותר ויותר אלימות, וביוני 1956 תקפה קבוצה
קבוצת צעירים מיליטנטית, את בית ועד הקהילה בבקבוקי מולוטוב, ודוד ממרן נאלץ לברוח מהעיר. המפגינים לא הצליחו לשים את ידם על ממרן הנס על נפשו, ולכן הלכו ושפכו את זעמם על ביתו של אחיו שנמצא במלח והעלו אותו באש. הוועד החדש ואלו שבאו אחרי ממרן, אחרי תקופת ממרן, כבר היו מורכבים מאנשים, כפי שהיהודים בעצמם כותבים, ואני מצטטת, le comité est formé de tout de tous âges et de toute origine. On compte parmi les membres de l'enseignement, des fonctionnaires, des différents services, des notables, etc. הוועד מורכב מאלמנטים של גילאים שונים ומוצאים שונים, וביניהם אנו מונים אישים מתחום החינוך, בעלי משרות שונות ונכבדים מהקהילה, הם אומרים אצילים. לסיכום, המאבק הפנימי על עיצוב דמותה של הקהילה היה אחד הביטויים המובהקים לתהליכי המודרניזציה שעברה הקהילה היהודית של מרקש בתקופה קצרה יחסית. אם ב-22 השנים הראשונות לפרוטקטורט התאפיינה החברה היהודית בשב ואל תעשה ובשמירה על הקיים, הרי ש-22 השנים האחרונות התאפיינו בדינמיות רבה ובהתפתחות בכל התחומים. מובילי המאבק, הן של שנות ה-30 והן של שנות ה-50, לא היו מנותקים מצון מראיתם, אלא באו מתוכו. והואיל ובמרקש לא התקיים בידול פיזי ממשי בין בני הקהילה, כי רובם התגוררו במלח ומיעוטם מחוצה לו, אבל בקרבתו, מצב זה חיזק את המודעות ששינוי יכול לבוא רק מתוך כוחות פנים קהילתיים. ההישג של המאבקים האלה היה שאם עד לשנת 1934 נמצאה ההנהגה בידי מיעוט אליטיסטי קטן ושמרני, פעולותיה סמויות מעין הציבור, ולא היה קיים שום מקום של, או שום צורה לאופוזיציה, בעקבות המאבק ייצגה ההנהגה רבדים שונים של החברה, ופרסום התקציב, והתקציב התפרסם גם מעל גבי העיתונות, שמות, פרסום חברי שמות הוועד והתחומים עליהם הופקדו, הפכו את פעולות ההנהגה גלויות ופתוחות לביקורת הציבורית. תודה רבה. יופי, יש לנו כ-12 דקות לשאלות, לתגובות, להערות ולפרשנויות על מה ששמענו, והשאלות יופנו למרצים השונים, והמרצים יחזרו על השאלות כדי שיקלטו במקלט. כן, בבקשה. כן, דוד. יש לי שאלה גם לאביעד וגם לשי. אז אביעד, רציתי לשאול לגבי ה... תרים את הקול. כל התזה הזו של הזוויות בעצם הדינמיות, השאלה איך היא מסתדרת בכתיבה היסטורית שנכתבת על תקופה מסוימת, שבה ייתכן שהשחקן שלך הוא בעצם הזוויות של הכותרת היא מקובעת. ואני אתן לדוגמה, יש את לורדו, או לרדו. לרדו. לרדו, בשנות ה-30 הוא נמצא בקזבלנקה, הוא פעיל בתנועה העברית. בשנות ה-50 הוא מהגר לצפון ומתחיל לכתוב בספרדית. עכשיו, ברגע שהוא עובר לצפון, הוא נעלם מבחינתי כבר. הוא כבר לא שחקן את זה. זו שאלה ראשונה, והשאלה השנייה זה הנושא של... השאלה אם המקרה שלך הוא יכול באמת להשתמש בו כמקרה שאני יכול לנתח באמצעותו קהילות אחרות, או... קבוצות אחרות, הרי אנחנו בכל זאת מדברים על מקרה מאוד מיוחד של קבוצות שנמצאות על המצב ג'ונד האתר, שיש לו עוד הרבה קבוצות אחרות. לגבי, ושאלה לגבי שי, גם איזושהי הערה מעניינת, כי אני ראיתי שבעצם ההשפעה הזו של הנעליים היפניות הייתה כל כך חזקה, זה שמורים לעברית גרועים היו קוראים להם בעצם מורים ליפנית. שזה בעצם הכינוי שהיה להם, מורים יפנים. והדבר, רציתי לשאול השאלה איך יש בעצם פער, למרות השימוש שאתה מלא, צריך איזשהו פער לפחות בזיכרון שקיים גם בקרב יהודי מרוקו וגם בקרב המוסלמים במרוקו, על הנושא הזה של הסחר, על הנושא של הצורפות בקרב הקהילה. שרק יהודים עסקו בזה? זה הפער שאתה מכוון עליו?
גם דרך אגב, וזה גם קיים במרוקו היום, כלומר היום במרוקו בפז, כשאתה צועד בפז ושואל, כולם אומרים לך, כל החנויות האלה רק של יהודים, יהודים עושים בזה. לשעבר. טוב, עוד שאלות באותו תחום? כן, בבקשה. לגבי הגירה ממרוקו הספרדית, השאלה לאביאל, הבידול של היהודים ממרוקו הספרדית, והגירה שלהם החוצה, הם הגיעו למקומות ששם הקהילה שמרה על המבנה של הקהילה, אפילו הצמחה של מנהיגות דתית, כלכלית, נניח בארצות הברית או בברזיל, הם באו למקום שהקהילה יכלה לתת להם את האפשרות לזהות שממשיכים לשמור על הזהות. בישראל למשל לא התאפשרה לקהילה להקים מערכת קהילתית, כולל שירותים, תמיכה, מסמיתה, לכן לפעמים ההגירה החוצה זה לא בא רק מתוך הגורמים הדוחפים החוצה, אלא אתה בוחר לאן אתה הולך, והם הולכים לאותם המקומות שהם יהיה סיכוי שיגידו... באמזונס זה כבר התערבלות. באמזונס יש את המסטיזוס, זה כבר בעיה. כן, זו בעיה, באמזונס זה קצת אחרת. כן, בבקשה, עוד שאלות בתחום הזה. כן, בבקשה. מעניין אותי לדעת, בתקופה של רבי פנחס במרקש. רבי פנחס הכהן, כן. כן. כמה זמן הוא היה שם? 4 שנים. הוא היה מ-1908 הוא הגיע למרקש והיה נוסע לדרדן וזה. מה? עד 51. עד שהוא נפטר. 52. כן. תודה. בוא תענה בבקשה. כן. כדי שאני לא אשכח את השאלות. טוב, לדוד. קודם כל, המטרה הייתה באמת לייצר דיון תיאורטי שמאפשר להבין מקרים אחרים, זו הייתה המטרה מלכתחילה. אני טוען שהמקרה הזה הוא לאו דווקא ייחודי, אלא בעיקר מעורר מחשבה. זאת אומרת, כל השאלות שהעליתי פה, שנובעות מתוך המקרה הייחודי, גם יכולות לגרום לנו לחשוב על מקרים אחרים, יותר טריוויאליים, במונחים אחרים, פרספקטיבות אחרות, שבעיקר גורמות לנו לחשוב על כל ההיסטוריה כתוצר של מגע בין אנשים שנעים ממקום למקום, של רשתות חברתיות, של עניינים חוצי גבולות וכדומה. בפרקטיקה, זה גם מצריך ממני, בפרקטיקה, כן, אינטרדיסציפלינריות. אני לא יכול להתחקות בעקבות מה שאמרת, שהאדם נעלם לך, מושא המחקר שלך נעלם, אתה לא יכול לדון ברשתות, בעיקר ברשתות של הגירה, בלי להיות מצוי, כן, ולהתמצות גם במרוקו, בישראל, ובוונצואלה, מכיוון שיכול להיות שמושא המחקר שאחריו אתה מתחכה דרך הרשת, יגיע לכל המקומות וינוע. זאת אומרת, אתה כחוקר מוכרח לנוע גם בין המקומות שמושאי המחקר שלך נעים, ובעצם להשתלב ברשת שלהם במובן מסוים, כי בכל מקום שאתה מגיע ומבקש, כן, לחקור, אתה גם צריך ליצור קשר עם אנשים שמכירים, שנותנים לך. הכי מעניין שהארכיונים הכי חשובים הם בסופו של דבר חלק מה... זאת אומרת, הם נובעים מתוך מושא מחקר של עבודה אתנוגרפית לפעמים. אתה רואה גם את הקשר בין היסטוריה, וזה לא רק, כן, אינטרדיסציפלינרי במובן הרגיונלי, כן, דרום אמריקה, ישראל ומרוקו, אלא גם במובן הדיסציפלינרי, כן, הבסיסי ביותר, זה אתנוגרפיה, אתה עושה ראיון, כמו שראינו בהרצאה שלי, ראיון, שמשליך אותך לעבודה ארכיונית במרוקו, מכיוון שנזרקה איזושהי הערה, ואחרי זה מחזיר אותך בחזרה לדיון אתנוגרפי בישראל. לגבי השאלה של האדון... יהודה. מהפרספקטיבה שכרגע דיברתי עליה, כל אדם שנמשך למקום מסוים הוא גם מושך. זאת אומרת, הדיכוטומיה הזו, אתה דיברת בעצם על זה שיש גורמי משיכה וגורמי דחיפה. בסופו של דבר, כל אחד שעוזב מקום, הוא גם מייצר וקום. תחשוב על זה שאדם עוזב את בית הספר של אליאנס, גם אם הוא עוזב, נניח, לארצות הברית, אפילו שלא היה לו שום קשר לקהילה, הוא מוציא את הילד שלו מבית הספר, כן, של אליאנס, אז הוא גם מייצר איזשהו וקום מסוים שיגרום למישהו אחרי זה לחזור להורים שלו ולחשוב על עלייה לישראל. זאת הרשת. אתה הולך לארצות הברית, אתה מייצר וקום במקום שבו, ואז אתה גם משליך על ישראל. היהודים המרוקאים מערי האטלס, כשהגיעו לישראל, הגיעו עם מניעים אחרים, לא מאותם יש פה דיכוטומיה בין עלייה עם מניעים אידיאולוגיים, כן, אבל אני חושב, מהפרספקטיבה שלי, עוד הפעם, יכול להיות שאני טועה, אני אומר, מהפרספקטיבה התיאורטית שלי,
אין באמת דיכוטומיה בין מניע אידיאולוגי למניע כלכלי וכדומה. יש לאנשים הרבה מאוד שיקולים כאשר הם מחליטים לקום ולעזור, הם גם משליחים. יכול להיות שההגירה מאוד כלכלית, בגלל הפונקציונלית של הרשת, בסופו של דבר גם תייצר עלייה מאוד אידיאולוגית לישראל, בגלל ההשפעה של העזיבה של מקום על מחשבות ושיחים אחרים בקהילה עצמה. וזה כמובן משפיע גם על ונצואלה וכן הלאה. אני לא רוצה להמשיך כי כן, גוזל את הזמן שלי. דוקטור יהודה בן סימון, ממכללת מערב הגליל. תודה. גליל מערבי. בבקשה, מי עוד? כן. לגבי העדויות. העדויות, כן. הפער בין מה שאנחנו סוברים על העבר למה שהוא מתגלה, אני אדבר בלי זה, ראי שאתם שומעים אותי מסורת טוב. לא, אבל המקלט לא שומע אותך. יש בעיה בשימוש בעדים ובעדויות, שזה כבר, אני חושב, נמצאים, כשהעדים עצמם נמצאים במרחק ניכר מהאירוע עצמו, שכן מסתבר שכנראה, לא חקרתי את זה, לא בדקתי את זה ממש, אבל יש איזשהו, הנוסטלגיה מתפשטת ומנסים לתאר את האירוע עצמו. אם האירוע לא היה קטסטרופלי, טראומטי, אז כנראה שהרגש והנוסטלגיה עצמה מעצבים את מה שאנחנו זוכרים על העבר. הפעם היחידה שהשתמשתי בעדים, זה היה במאסטר לפני במחקר לתואר שני, לפני 12 שנים, על פועלים שאבא חושי הביא לחיפה מסלוניקי. והיחס שהם ציירו מבחינתם, אבא חושי היה המושיע, ונעזרו בהסתדרות, ונכנסים תמונה מאוד אידיאלית. אבל כשאתה פותח את המקורות הראשונים, את הארכיונים, אתה רואה תמונה הפוכה לחלוטין של מאבק וקונפליקטים ומתחים, אפילו רצון להוציא את הפועלים הסלוניקאים מהנמל, בגלל מערכת היחסים האחורה בינם לבין ההסתדרות ולאבא חושי. זאת אומרת, צריך לקחת נורא בזהירות את הידיעות, הן טובות לעניינים ספציפיים, אבל לא להסבר מכליל, להסבר על תופעה. כן. כן, עוד שאלות? שאלה. בבקשה. לגבי היהודים שבאו מצפון מרוקו, שהם בעצם האזור שהיה תחת השליטה של ספרד, לכאורה, מאיפה בא האנטגוניזם הזה שמגלים, אנחנו שומעים את זה אפילו עד היום, מקרב אותם יהודים, כלפי מרוקו בכלל, וכלפי היהודים האחרים במרוקו. אנחנו לא מרוקאים. ותכלס, אם אתה קורא את ההיסטוריה, בסך הכל, אם אנחנו לוקחים את 2,000+ שנים של חיים יהודים בצפון אפריקה, בסך הכל 40 שנה או 45 שנה הם חיו תחת שלטון ספרדי, אז ממה נפשך? זה דבר אחד. ובאותו עניין דיברנו על יוסף ישראל, אז ככה להשכלה כללית, הדיין הראשי היום במרוקו והמועמד להיות רב ראשי במרוקו הוא רבי יוסף ישראל, שהוא הנכד של רבי יוסף ישראל מטדואן, שאת הזכרת אותו. ובאותו עניין שרית נהון, אבא שלה, רבי יעקב נהון, זכרו לברכה, הקים בית כנסת מדעיים בטנג'יר, ואם תגיעו לשם, אז אני ממליץ לבקר. עוד דבר, דיברנו על בעלי מקצוע יהודיים. יש שני בתי ספר מקצועיים במרוקו עד היום, מדרסה סנאי התקלידיה, אחד במוגדור ואחד בפס, שניהם עוסקים בתחום התכשיטנות שעלה כאן, והמייסדים של שני בתי הספר האלה, בטח יהודה ביקר ומכיר, היו יהודים ויש את השמות שלהם, בגלל את התכונות שלהם, משלעי המאה ה-19. מ-1890. יופי. מדהים, מדהים, מדהים. תודה. עוד אחד? בבקשה. שאלה לדוקטור שטרית. במאבק הפנימי בתוך הקהילה היהודית במרקש, נמשכה לפי מה שאני שומע בדברים שלה, עד לקראת סוף שנות ה-50. לא, היא הייתה ב... כן. השאלה, מה שחסר לי בתמונה, איפה מתערבת התנועה הציונית בדברים האלה? מאבקים הציוניים בנושא העלייה? לא נכנס לזה. טוב, לא, וקשה להיכנס. בבקשה, משה. דוקטור פרנקל, איך היא מסבירה לכתוב כל הפרעות שנעשו בנדפס, היצירה הגדולה שהייתה בתקופה הזאת? שאלה שנייה, נדבר על הזיקה החלשה של יהודי מרוקו הספרדית לארץ ישראל. בטבלה שהוא הציג, 30%, זה לא זיקה חלשה, זיקה מאוד מאוד גדולה. יחסית. יחסית למה? יחסית ל-70%, שעלו לארץ. יחסית למרוקו. כן, זה זיקה עצומה. כן. אפילו חסת לאלג'יריה. טוב, אבל פה אני במרוקו. בבקשה, דוקטור פרנקל, קודם. השאלה ששאלת היא שאלת ה-6 מיליון דולרס, כן, לגבי בכלל היסטוריה יהודית.
ויכולת ההישרדות של קהילות יהודיות גם בתקופות קשות. ואנחנו מדברים באמת על, ראשית, על תקופה שמתפרסת על פני תקופה ארוכה. נתתי ציורים במשיכות מכחול מאוד רחבות. המאה ה-11, העשירית, ה-11, כן, עדיין אנחנו מדברים על מאות, כן, אז יש באמת תקופות. הייתי מגדירה את הקיום היהודי בפז ובהרבה ארצות אחרות בימי הביניים קיום מינורי, קיום מינורי וזהיר. כשיש להם אפשרות, כן, כהלדים, יש להם אפשרות לחיים עצמאיים והם מנצלים את זה, כן? יש קשרים בינלאומיים שמאפשרים להם גם המשך של הפריחה של התרבות שלהם, קשרים עם ארץ ישראל, עם בבל וכן הלאה, ועם זאת הם כל הזמן חיים על פתח של הרגש, כן? כל הזמן יש את הסכנה הזאת של פתאום התפרצות, פתאום שליט, כן, שמחליט אחרת. אבל זאת באמת שאלת מפתח, כן, שאנחנו באמת מתלבטים בה. כן, בבקשה, אביעד, התשובות שלך. אני מסכים איתך מאוד, כמובן שיש פער גדול בין מה שקרה היסטורית למה שקורה פה, הייצוג של ההיסטוריה, ויש פה גם אוריינטליזם פנימי, אפילו בוא נקרא לילה בשמו, לפעמים גם גזענות פנימית בתוך קהילת מרוקו שמערערת לנו על הדיכוטומיה של אשכנזים מזרחים, כן? מרוקאים גזענים כלפי מרוקאים מזרחים, והתשובה שלי היא בניגוד למה שהיינו חושבים שהדבר הזה הוא לא מוגדר מראש. אתה הופך להיות ככה מכיוון שאתה שומע אחרים בקהילה שלך שמדברים ככה, ולאט לאט אתה גם מתחיל להשתתף בשיח הזה. בחלק מהמקרים אתה רואה שיש אנשים שהם יגידו בהקשרים אחרים לגמרי, כאשר הם פוגשים מרוקאים מקזבלנקה, גם אבא שלי מקזבלנקה, כן זה, ופתאום בתוך הקהילה יש את השיח המאוד מאוד, כן, בוא נגיד, בוטה הזה נגד, כן, ומתבדל. אני רוצה להוסיף משהו. בבקשה. כשבודקים למשל את ראשי הציונות שפעלו בקזבלנקה, בין הבכירים הם באו ממרוקו הספרדית, אלפונסו סבח, אס דה לוי, או מישהי אחרת, אלן קזס בן אתר. אתה רואה שא', בית הספר הראשון הוקם ב-1882. אתה מבין, זה היה המון שנים לפני הקהילות האחרות, והם גם היו יותר פתוחים. גם אם בטנג'ה היו בהתחלה בעיות, אבל הם הוציאו ההשכלה כעיר, טנג'ה הייתה עיר בינלאומית שהיו שם הרבה מאוד שנים שגרירים ודיפלומטים וכולי, אז היהודים הושפעו יותר, אין מה לעשות. יהודי צפון מרוקו, בכל פרמטר שאתה בודק, יחסית למשל לדרום, הם היו הרבה יותר משכילים מבחינת אירופית, אני מדבר בהשכלה האירופית. אני רק משפט אחד לגבי התשובה שלי. אם נסתכל למשל על ונצואלה, שבה גם יש רק יהודים ממרוקו, שם יש רק יהודים מצפון מרוקו, ואז בסופו של דבר אין לך את הקבוצה של מולה אתה תפתח את השיח האנטגוניסטי הזה. פה בארץ יש פתאום איזשהו מיעוט בתוך מיעוט שמצריך את הדבר הזה. לסיום פרשה הזאת ולסיום מושב זה, זה בעצם השאלות האחרונות ממשיכות דיון שקיימנו אתמול, וגם אלה שמאמינים בבידול הזה הגיעו למסקנה, כפי שאני טוען, כי מבחינת כל התיעוד שיש לנו, התופעה הזאת של הבידול העצמי והערכה העצמית הזאת של יהודי צפון מרוקו לעומת הדרום, הוא עניין חדש יחסית מהמאה ה-19 ואפילו הרבה יותר מאוחר. מה שתרם לכך, ולא הזכרתי את זה אתמול בשיח שלנו, זה שבשנות תחת השלטון הספרדי, הקהילות הקטנות הברברופניות, שדיברו ברברית בריף, שהיום אין להם זכר, אפילו שם, לא נשכר מהם, התפזרו וכולם הגיעו לקהילות הגדולות, לטטואן, לשפשוון, חלק קצת קטן לווזן, ללארצ'ה וכו', לארזילה, ושמה באמת היה היוסט יודן של יהודי ספרד. הם ראו בהם ממש גזע זר, כי הם באו עם מנהגים, עם ידע אחר, לא ידעו ספרדית בוודאי, הבגדים שלהם היו אחרים, למרות שהיו מיעוט שבמיעוט,
זה יצר את מונח הפורסטרו, שאחר כך בכתבים של קרלוס דה נסרי, שהוא האינטלקטואל של יהודי צפון, צפון מרוקו בטנג'יר, ממש העצים את זה, והוא חזר וחזר על התחום הזה. ובשבילו ברב אחי, יהודי מרוקו, כשהוא כותב על יהודי מרוקו, זה בעיקר יהודי טנג'יר. תודה רבה לכם, אנחנו יורדים, כלומר המרצים, גם כולם יורדים, אבל המרצים מוזמנים לארוחת צהריים, ורק המרצים, ובוודאי לאורחנו מירושלים. אנחנו חוזרים הנה ב-2:30.